לחבר את מפלגת השלטון, לשלוח הבא את ה-71 חברי פרלמנט, לאסור על ראש הממשלה והנשיא לעשות בפעילות פוליטית במשך 5 שנים. אם כל האנשים האלה סרבו לעשות את זה, הצבא, והצבא כבר אמר את זה במילים מפורשות, התערב כדי להבטיח את פסיקת בית המשפט, וכבר עשה את זה בעבר. תוצאות של זה הן חזויות. התוצאות חזויות. Türkisch. Was haben wir heute?